ניצחון על גרמניה הנאצית שהתקיימו השבוע. רוסיה המארחת דאגה למפגן עוצמה מרהיב בלב מוסקבה, מפגן שמזכיר קצת ימים שבהם הכיכר שם הייתה באמת הכיכר האדומה. גם משם דיווחה טטיאנה הופמן. С праздником вас! С днем великой победы! Слава победителям! Ура! בכיכר האדומה, 10,000 חיילים, על בימת הכבוד מנהיגי רוסיה ומנהיגי העולם, ביניהם נשיא מדינת ישראל שמעון פרס, בקהל הווטרנים, אנשים שבאמת נלחמו נגד הנאצים. הרבה מצעדי ניצחון כבר התקיימו בכיכר האדומה, אבל בפעם הראשונה בהיסטוריה צעדו כאן חיילי נאטו, יחידות מבריטניה, צרפת וארצות הברית. כך העולם השתנה ב-65 השנים האחרונות. הנכדים של הווטרנים צעדו במדים של הסבים שלהם. הם היו מרובים בטנקים הישנים שהביסו את היטלר ועדיין מסוגלים לנסוע. החזאים אמרו, יהיה גשם ביום הניצחון. אז ראש עיריית מוסקבה שילם 1.5 מיליון דולר והפציץ את השמיים בטונות של קרח יבש. ויש לנו שמיים כחולים. מה זה לעומת 40 מיליון דולר ששילם הקרמלין כדי שהמצעד הצבאי של יום הניצחון יהיה הכי גדול בעולם? הכל היה יכול להיות מושלם אם באמת כל מנהיגי העולם המערבי היו מתייצבים. אבל לאובמה לא היה זמן. ברלוסקוני וסרקוזי ביטלו ברגע האחרון בגלל צרות בבית. בפגישות המדיניות בשולי האירוע מנשיא סין ביקש פרס ללחוץ על איראן בעניין הגרעיני. וממדבדב ביקש להעביר מסר לנשיא אסד, שאותו הוא יפגוש בחר. אמרתי לו שהעם שלנו היה מאוד רוצה להגיע לסוריה, לשלום עם סוריה, אבל שלום כפול, כלומר שלום ומלחמה לא הולכים ביחד. אחרי כל הפער, הנוסטלגיה והגאווה הלאומית, הגיע תורו של ההווה הרוסי. טילים בליסטיים, נשק כבד, רקטות מכל הסוגים, וגם כמובן מטוסי קרב, לא רק לרעבה. מיד בהמשך סדר עולמי השבוע, מלחמה.